שמי אבישג, הנדסאית אדריכלות ועיצוב פנים. לאורך השנים בניתי קובץ טמפלייט ו-CTV שהופך את מלאכת השרטוט שלי למהירה, יעילה ומדויקת, שעוזר לי להוציא לבעלי המקצוע שרטוט קרוב ומקצועי. בואו נראה מה יש בקובץ. נתחיל בשכבות. כל שכבה כתובה בשמה לפי ה-CTV, אותו הצבע, ורשום בצד את עובי הקו המוגדר ב-CTV. רואים שעובי הקו וול הוא הקו הכי עבה, ומתחתיו יש וול מבט 1, 2 וכך הלאה. מקרא אינסטלציה, נקודה חמה בצבע אדום, נקודה קרה בצבע כחול, ככה הוא מוגדר גם ב-CTV. מקרא בנייה, כשהבית בנוי ומתכננים שינויים נשתמש במקרא בנייה. לכל צבע יש משמעות. צהוב הוא קיר להריסה, אדום הוא קיר חדש, אפור הוא קיר קיים, ירוק הוא קיר לחומרים קלים, כחול הוא קיר בטון. בעזרת ה-Match Properties לא נצטרך לחפש סוגים של אצ'ים, יש את כל האצ'ים, בטון, אדמה, לחזיתות וחתכים, חומה, אבנים משתלבות, דשא, אדמה לתוכנית פיתוח שטח, אספלט, כביש או יציקת חגורת בטון מעל הדלת, חלון, מקרא תאורה, מקרא חשמל, כל מה שמסומן בריבוע אדום הוא בלוק דינמי. הוא מתהפך מצד לצד או מתקצר ומתארך. ליד כל סימון יש לנו את הסבר על השקע, מהו. גם המפסק הוא דינמי מצד לצד. גם בתאורה יש לנו בלוקים דינמיים, מתקצרים, מתארכים. יש לנו גם לחזיתות, לפריסות, סטריפים. בלייאוט תכננתי את הגדלים A3, A2, A1, A0, ובמודל יש עוד מבחר של סטריפים והערות לקבלן. דף ראשון לגרמושקה, דלתות, דלת כנף אחת, פתיחה לשני הצדדים, דלת פנדל, דלת הזזה מעוגלת, חזיתות, חתכים, דלת ממד. אנחנו יכולים להפוך מצד לצד, להעריך לפי גודל של הקיר, לפי עובי הקיר. בקטגוריה ממד יש לנו חלונות, דלתות, צינורות אוויר, זווית 45 מעלות, לקיר עדף, הערות, שרטוט תוכנית, חתך לחלון, חתך לדלת, וחישוב נפח הממד. חלונות, יש לנו פה את כל סוגי החלונות, יש לנו גם חלונות דינמיים שאיתם אנחנו יכולים לבחור צד ולקבע לפי עובי הקיר. שרטוט ויטרינות, בתוכניות, בחתכים, פינות ישיבה, יש את כל סוגי הספות, יש לנו פה בלוקים דינמיים שאפשר לקצר, להאריך, שטיח, לבחור איזה גודל שאנחנו רוצים, פינות אוכל, מיטות, חזיתות, חתכים, תוכניות. יש לנו פה בלוק דינמי של מיטה שאנחנו יכולים לבחור צד אחד של שידה, צד שני, או בלי שידות בכלל, או עם הכל, כולל טלוויזיה, מכשירי כושר, משחקים. יש לנו פה את כל סוגי העצים, מסלעות, עץ לכריתה, עץ להעתקה, עץ לשימור. שימו לב, כל בלוק נמצא בשכבה המתאימה. עצים נמצאים בצמחייה ירוקה, האנשים, הכל לפי הצבע שלו. יש לנו פה את הכיסאות, לחזיתות, חתכים, אנשים, מנגנים, רוקדים, הולכים, יושבים, נכים, ספורט, פסנתר, ריהוט לגינה, לבריכה, למרפסת, פיתוח שטח, סניטריה.
יש לנו מגוון רחב של אסלות, הקונטור הלבן הוא בשכבת דיף פוינט, לא רואים אותו בהדפסה. אמבטיות, מקלחון נכים, מתקן ייבוש ידיים, מכונת כביסה, מייבש, קולטן מכסה, הערות של פתח ביוב למכונת כביסה, אספקת מים. יש לנו גם כיורים דינמיים שאנחנו יכולים להגדיל, להקטין, להרחיב, שולחנות למשרדים. כפי שאנחנו רואים, יש לנו פה הערות, גג פני בטון, מפלסים, קולטנים, מנועים, דוודים, צמגים של חזיתות, של תוכניות, שיפועים, סרטוט קרקוב, מפלסים, ארונות, חזיתות, תוכניות, אפשר להאריך, לקצר, גם טלוויזיה. יש לנו פה בלוק דינמי של מכוניות, אנחנו יכולים להעתיק פעם אחת, להדביק ולבחור לשנות לפי מה שאנחנו רוצים. חניות, חתימת שכנים, מקרא לתוכנית כיבוי אש, מקרא אינסטלציה, תעלת ניקוז, נקודת מים חמים קרים שב-CTB הם גם אדום, כחול, מד מים, חיות. במטבח יש לנו הערות לגובה השקע, הקריים, מקרר, מכונת קפה, צלחות, הערות, כיורים, מכונת קפה, צלחות, חתך של מטבח, קריים, מקרר. אני עובדת עכשיו על קובץ של מטבח שיש את כל האופציות של המטבחים לכל הגדלים, גם לדירת קבלן וגם לווילות. בהמשך אני אפרסם אותו. תאורה, יש לנו פה מקרן עם מסך, מנורה תלויה, מאווררים, מעליות ומדרגות. עזרים, יש לנו פה קווי הפניה, יש שתי סוגים, יציאת חירום, קו בניין, גבול מגרש, חתכים, מפלסים מכל הסוגים, לפריסות, לתוכניות, אלומיניום, כתב באנגלית, כתב בעברית, לכותרת, מטר מרובע. אנחנו יכולים לשנות את זה לפי מה שאנחנו רוצים. שמות חדרים דינמיים, אנחנו מעתיקים פעם אחת ואז בוחרים מה שאנחנו צריכים. גדלים של כתב ופריסות לשירותים.